שמי ניר קורן מחברת SAP, תודה לכולם שהגיעו לפה. האמת הייתי מאמר על שניים שישארו בסשן שלי, אז בואו נראה כמה ירדמו, אבל אני אעשה את זה מהר, אני אעשה את זה תכליתי. אני הולך לדבר איתכם על תהליכי, איך ג'נקינס תומך בנו משלב המפתח עד השלב שזה מגיע ללקוח. קצת שתי שניות על מי אנחנו. אנחנו מוצר שמפותח פה בישראל שנקרא SAP HANA Cloud Portal. אנחנו בעצם פורטל שהוא בקלאוד, שבעצם מאפשר ללקוח לבנות את הסייט שלו בלי ידע מקדים בתכנות, או לפתח בעצמו כל מיני כלים, להתחבר, ליצור סייט מדהים בצורה די מהירה. יש המון מוצרים בשוק שעושים את זה, הכוח שלנו באמת שאנחנו SAP ואנחנו מתחברים למוצרים של SAP, ככה שאני יכול לחשוף את הבקאנד שלי במוצר עצמו. איך נראה הלייף סייקל שלנו בעצם? אז בפינה השמאלית התחתונה יש את המפתח, ואני הולך לדבר בעצם על כל הפרוסס, איך ג'נקינס תומך בנו משלב המפתח ואיך יישמנו את זה אצלנו. קצת על המוצר. כמה מילים, ג'נקינס תומך בכל השלבים, אנחנו עובדים עם גיט, גריט תומך בנו באמצע. כמה מכירים את גריט? אוקיי, אחד. כדאי להכיר, למי שעומד עם גיט, כדאי להכיר את גריט. גריט זה איזו תחנת מעבר של קוד ריוויו, שאפשר להריץ את הטסטים שמתחברים לג'נקינס עם כל הפלגינים הרלוונטיים. הוא תומך בנו, ואז יש לנו את מבנה הברנצ'ים הקלאסי של פיצ'ר ברנצ'ז, שמתמרג'ג'ים למיין ברנצ' ועוברים שלב מסוים עד שהם מגיעים ללקוח. בעצם כל התהליכים שלנו וכל המקום שאנחנו פוגשים בו את ג'נקינס, שאני אדבר על זה מיד, מג'ונרטים לריפורט HTML, כדוגמה הזאת, פנדה בעצם זה הקוד בייס שלנו, אז לקחנו את הלוגו של ג'נקינס והלבשנו עליו את הדובי פנדה, אבל כתבנו בעצמנו את הריפורט שנשלח במייל, עשינו אותו בצורה ברורה ו-HTML-ית, כי הרבה פעמים, כמה שזה נשמע שטחי, הדבר הזה עובד, זה מביא בצורה ברורה את המצב ומשקף את זה לאימפלמנטיישן טים עצמו. הקוד בייס שלנו זה ריפוזיטורי אחד של גיט, שאנחנו מדלברים ממנו שלושה מוצרים שונים מאותו ריפוזיטורי. הסיבה שאנחנו עושים את זה כי יש לנו shared component שמפותחים בצורה יומיומית על ידי כל מיני מפתחים. זאת אומרת שהרבה קומפוננטות משותפות הולכות לשלושת המוצרים, ובעצם השיטה שאנחנו עושים את זה, שיש לנו ריפוזיטורי אחד של גיט, שמחובר כמובן, יש לנו ג'וב של ג'נקינס, של בילד כללי, אנחנו, שקורה איזה איבנט בגיט, אנחנו מסנכרנים את הקוד, עושים פולינג כמו כל סורס קונטרול נורמלי, אבל בשביל לדעת איזה מוצר אני צריך לבנות ואיזה טסטים רלוונטיים אני צריך להריץ בהתאם, כתבנו אנלייזר מסוים שניגש, מנתח איזה קבצים נגעו, על בסיס רולסט מסוים, הוא יודע איזה ג'וב הוא מדליק. הג'ובים שאנחנו מדליקים זה שלושת המוצרים פה בעצם, שזה מולטי ג'וב. מכירים את הפלגין הזה של מולטי ג'וב של תיקל? יש פה אנשים שמכירים את זה? אוקיי, מומלץ להכיר. בעצם אנחנו עושים אגרגציה של כמה ג'ובים, שאפשר להריץ חלקם בצורה פרללית, ועל ידי האנלייזר שכתבנו, אנחנו יודעים בעצם מה אנחנו צריכים להריץ. אז בעצם איפה אנחנו מתחילים עם ג'נקינס ואיפה אנחנו נפגשים איתו, אז לאורך כל המצגת תהיה פה את הסלייד מצד ימין למעלה שמסומן בריבוע אדום, שזה אדום, כן? באיזה שלב אנחנו? אז המפתח עצמו בעצם עובד על הפיצ'ר בנד שלו, מפתח, עושה פוש ופול מהפיצ'ר בנד שלו, ויכול לבדוק את עצמו בכל רגע נתון. אין לנו continuous integration על הפיצ'ר בנץ', מכיוון שהפיצ'ר בנץ' לפעמים מכיל קטעי קוד שאנחנו לא בהכרח רוצים לבדוק, וזה העולם הפרטי של המפתח. כשהמפתח רוצה לבדוק את עצמו, הוא מפעיל את עצמו בצורה ידנית. הצורה הזאת שהוא מפעיל את עצמו בצורה ידנית, זה פיתוח שלנו שנקרא QBS, Quality Before Submit, שמה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו פותחים איזה מולטי ג'וב מסוים, נפתח לנו הפורם הזה, דיברו על זה ממש מקודם, על הצורה, על הפורם הזה שנפתח. אנחנו לא מבזבזים, הוא לא מבזבז זמן על טסטינג המפתח, הוא פותח את הפורום, ממלא בשתי שניות שלושה אזורים מסוימים, אחד זה איזה ברנץ' הוא רוצה לבדוק, אנחנו לוקחים את זה בצורה דינמית דרך הגיט, JGIT, שזה ה-Java API של גיט, הוא מביא לנו את כל הברנצ'ים, המפתח בוחר את הברנץ' שלו, הוא בוחר את המכונה שהוא בודק עליה, שזה flat list, וכמובן איזה סוג של סייקל הוא רוצה להריץ, האם זה smoke test, האם זה acceptance test, וזה משפיע כמובן על זמן הריצה, אבל זה העולם הפנימי של המפתח. ברגע שהוא לוחץ build,
הכל רץ לו ברקע, הוא יכול להמשיך לקודד, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא לא צריך בזבז זמן על טסטים, ובסיום הטסטים הוא יקבל את הריפורט ה-HTML עם כל המידע על הג'ובים שנשלפים מהג'נקינס באמצעות ה-API שלו. זה בעצם view של ג'נקינס שג'ונרט ל-HTML report. וכל המידע נמצא לו פה, וזה מבחינתו איזו תעודה מסוימת שאומרת לו האם אני בסדר עכשיו, האם אני יכול לקחת את הקוד שלי מהפיצ'ר ברנץ' ולהכניס אותו לברנץ' המרכזי. זה לגבי השלב של המפתח על הפיצ'ר ברנץ', ברגע שהוא החליט להכניס אותו לברנץ' המרכזי, הוא עובר בעצם דרך הגרית, והגרית בעצם זה תחנת מעבר לפני שאנחנו מגיעים לדבלופמנט ברנץ', וגם שם אני יכול לעשות קוד ריוויו, אני יכול לבקש מהארכיטקט או מכל אחד אחר שיעשה לי קוד ריוויו לפני שאני מכניס את זה לברנץ' המרכזי, אבל אני יכול להוסיף לארכיטקט עוד מידע מסוים, לדוגמה, ג'נקינס. ג'נקינס מתחבר לגרית, מריץ את סט הטסטים, build, deploy, מה שאנחנו רוצים לעשות, ואומר לאותו אחד שעושה לי קוד ריוויו, אגב, גם הג'נקינס עשה פה ווט, ותדע שזה מה שאתה צריך, זה התוצאה שלו, ופה זה יכול לעזור לארכיטקט לקבל החלטה. בעצם הג'נקינס שותל את הסטטוס בתוך הגרית, ונותן את התמונה עצמה. וכמובן נשלח הריפורט למפתח, שמסביר לו מה מצב הווטינג שלו, איך, מה הסטטוס של הגרית על הריצה, ועוזר לו להחליט אם הוא מתקן או מבטל את השינוי שלו. שלב ה-Continuous Integration הקלאסי שלנו שקורה בפולינג, אחרי שאנחנו מכניסים את הקוד ל-Development Branch, נקרא Quality on Submit אצלנו. בעצם קלאסי, CI קלאסי, נמשך קוד מה-Source Control, מתחיל הבילד ושרשרת של טסטים מקבילה של deployment, ואז רצים המון המון טסטים. אנחנו גם מריצים static code analysis באמצעות sonar, אנחנו גם מריצים fortify של security scan, למי שמכיר, ומה שמשותף לכל הדברים, כמו כל השאר הסטפים שראינו, שנשלח report HTML, הפעם לקבוצה גדולה יותר, זה גם שומר את כולם בתמונה מה מצב הקוד, כי הדסקריפשן של השינוי נשלח במייל, וגם שומר על איזה טרנספרנסי שמכניס אנשים לתמונה כדי לדעת מה קורה בקוד באותו רגע. זה ה-CI הקלאסי, ברגע שאנחנו רוצים לייצב את הקוד לפני דליברי, שאנחנו עושים אותו פעם בשבועיים ואנחנו לקראת continuous delivery, אנחנו מריצים על ברנץ' של release candidate טסטים ליליים, גם באמצעות ג'נקינס, וכמובן ברגע שאנחנו מוכנים ורצו כל הטסטים בצורה יומיומית ושוב ג'נקינס תומך בכל התהליך ואנחנו עושים דיפלוי למערכות של הלקוחות שלנו שזה מערכת הקלאוד שלנו אז אנחנו מריצים טסטים שנקראים PI שזה Post Installation Step טסט שבעצם בודק את הסניטי כי אין מה לעשות המצב האמיתי בפרודקשן לא תמיד יהיה כמו המצב על המערכות של הבדיקות שלנו ובעצם בצורה הזאת אנחנו שומרים על end-to-end cycle, וג'נקינס תומך בנו בכל השלבים האלה. תודה לכם, קודם כל, ולספונסרים. אם יש שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי. תודה רבה.